ביום ראשון בערב דפקו לי על הדלת 2 חיילים ואמרו, הטנק של נהרן עבר תאונה והוא נהרג ביחד עם ינון פליישמן. רק עכשיו אני שמה לב שהם לא קבורים אחד ליד השני. אני 3 שנים מדהימות וזכיתי ממש לחיות ליד בנם גדול והמתיקות שלו נראה לי חסרה כזה בעולם. ברי שאל אותי לאחרונה למה אני קצת שמנה. קצת חלת? עוד סיבה? אז שבוע 29 מיליון. חסר לי ממש ההתרגשות שלו, ביחד שלנו. כשמישהו חווה את האהבה בצורה כזאת חזקה, אז אתה מסתובב בעולם הזה עם היבט של גן עדן, וזה פשוט נעלם ממני. אני ממש עם 2 קולות בראש. כל אחד שאומר, אני אתחתן ויהיו לי חיים מדהימים. ומצד שני אני גם ממש מחזיקה את זה שכאילו אינו נכנס בדלת, ובוא נראה לי הרבה יהודים מאמינים. מוזר לצאת לדייט עם מטפחת, אבל הוא באמת לא כאן. אני באמת ממש לבד. איך אני כאילו שהוא פשוט יחזור. אני ממש מתגעגעת.